רוצה להגיד לחייל לשי? שי, הוא נוסע גם לחו"ל? לא, שי לא נוסע לחו"ל, שי בצבא, שומר על המדינה. לא שי. מי? שלך. דור? דור. לא, דור לא נוסע לחו"ל. לא? הוא היה בחו"ל, הוא היה בקוסטה ריקה. כן. עכשיו הוא לומד. רק עכשיו היה להם הפסקה בגלל המלחמה שבוע. גייסו אותה? לא, לא גייסו אותה. מה את רוצה להגיד לסטודנט? שי, שלום לך. יש לי הזדמנות, אבא שלך פה, אני רוצה לדבר, למסור לך דרישת שלום. אבל זה לא, תחליטי, לשי לא או לדור? לא, דור. אוקיי, נו, תגידי לדור, מה את רוצה? את יכולה קודם דור, אחר כך גם לשי. אז מה את אומרת לדור? שתצליח בלימודים והצלחה גדולה שתהיה ותהיה פסיכולוג מדופלם. זה יפה. אמנם זה ייקח הרבה זמן. כן, נכון. אבל שתצליח. יופי.